אז מה קורה חברים? פה אז במשחק כדורסל שעשינו אותו כבר כמה פעמים, ואני אמרתי בוא נעשה אותו עוד פעם בבנגו. עכשיו, הסרטון הקודם אני לא זוכר כמה צפיות היה, אבל אני חושב שהיה קצת, אז עכשיו רציתי לעשות את זה בקור שסוף סוף שומעים, או שזה גם פעם שעברה שמעו, אני לא זוכר, אני חושב שלא שמעו פעם שעברה, אבל יאללה בוא נתחיל. עכשיו חצי שעה, שנייה, אני עוצר את הסרטון בשביל שזה יהיה מהר, שלא תחכו. טוב, אז יאללה ממשיכים, לא יודע מה קרה פה, אבל בסדר. בואו נראה. ועכשיו הוא הולך להיות לנו שני שחקנים חדשים. 185 רייטינג. טוב, סבבה. ובואו נראה מה יצא. גרוע. טוב, אז עכשיו הבנתי, הרבה זמן לא עשינו משחק בגלל שמשהו נתקע לנו, אבל עכשיו הבנתי איך מסדרים את זה, אז הכל בסדר. פשוט מחכים כמה זמן לכאן עד שזה יתחיל. שנייה רגע, אני אעצור את הסרטון וימשיך שזה יחזיר. טוב, זה מתחיל. שט, מה עשיתי? אני אעשה מההתחלה. אני אעצור שנייה. טוב, אז זה מתחיל. זה נגד אנשים אמיתיים, אז לא תחשבו נו באמת, למה זה קרה? אני אחזור עוד פעם יעשה מההתחלה. טוב, יאללה, התחיל. ובוא נקווה שהפעם זה לא יקרה. טובים. טוב, אז עכשיו נמשיך, ובוא נקווה שעכשיו זה לא יעשה לנו עוד פעם פדיחות. טוב, בוא נקווה שעכשיו זה לא יקרה, למה אם זה יקרה אני יורק את המסך. שובר את המסך, יותר נכון. כדי שזה לא יקרה. בינתיים זה לא קורה, אבל אולי זה יקרה בהמשך. יופי, זה לא קורה. רצה טוב. ניסיתי לעשות הטעיה, אבל קשה מדי.
מה זה? מה קרה פה רגע? חבורת קופים. לא. שוש. טוב, יאללה, בואי גם נגיע לזה. שט, מה עשיתי? או אשכרה. הוא טוב. הוא טוב. יופי. שט. יופי. איי. מבינים עלינו באחד, אבל מקום בסדר, לא נמחץ. אני צריך נמחץ כמו אתם, אבל אני לא נמחץ. אני יודע שזה לא טוב לי נמחץ. יאמן. יש, ניצחנו. היה קר לי יחסית. שם את התחתונים ויאללה מנצחים. את תחתוני המזל שלך אתה בחיים לא תחליף. תחתונים מנצחים, לא מחליפים חביבי. יאללה, אפליקציית ספורט טובה יותר. היית מחליף? וואלה, כמה טובה. יואו. טוב, אז חברים, אני לא יודע מה היה פה. אבל בסדר. נו, אני עכשיו להוציא אותה מהמועדון בכלל. אז מה אתם קשקשים? תגיד ביי. תגיד ביי. תגיד ביי. תגיד ביי. מי צריך אתכם בכלל? נשמע. וגם אתה תגיד ביי. גם אתה תגיד ביי. וגם אתה. ושנרגע. וטוב, אז חברים, זה היה שנרגע. עכשיו שני רגע. טוב, אז אני רוצה להראות לכם משהו. אני רק בודק איך אפשר לעשות את זה. לא, אי אפשר? טוב, אז חברים, טוב, אז חברים, זה היה הסרטון שלנו היום. אני מאוד מאוד מקווה שנהנתם ויאללה, ביי.